מה שקורה בתוך במרד גטו ורשה, או בתוך הגטו, יש את אייל, ארגון יהודי לוחם שאנחנו מכירים, אנטק צוקרמן, אני לויץ' וכו', אבל יש עוד ארגון, יש עוד ארגון שנקרא אצי, ארגון ציוני יהודי, שהוא למעשה מורכב, כבר דיברתי עליו, אני חושב אתמול או שלשום, מתנועה רוויזיוניסטית, שמה שמאפיין אותו לעומת אייל, זה שהם אנשים, כולם בוגרים, כולם בני בוגרי צבא, קצינים בצבא, והם בעד המרד, והם באים לאייל, ואומרים להם, חבר'ה, אנחנו יהודים, אנחנו בגטו, בואו נעשה שיתוף פעולה. וכמו שאתם יודעים, יהודים לא יודעים ככה לעשות שיתוף פעולה, הם אמרו, החבר'ה הצעירים, בני תנועות הנוער שלא יודעים להחזיק אקדח, אמרו, אין בעיה, בואו נעשה שיתוף פעולה, אבל אנחנו המנהיגים. אמרו, איך יכול להיות? אנחנו עם ניסיון, רקורד כזה עשיר בצבא, בקיצור, לא הצליחו להתאחד, ומה שהם עשו, בצורה מאוד פשוטה, הם חילקו את הגטו לאזורי לחימה. כשהגרמנים נכנסים בפעם הראשונה לגטו, הם נתקלים בכוחות האצי. היה להם מכונת ירייה אוטומטית, בקבוקי מולוטוב, שהרעיון של הלחימה היה בצורה הזאת, שהם פתחו פתח בכל עליות הגג בבתים, עמדו באיזשהו עמדה, ירו וברחו לעמדה אחרת. עד שהגרמנים סודדו את הקנים, עד שהם ירו, עד שהם הגיבו, כבר אף אחד לא היה שם. והם למעשה עושים את הקרב המשמעותי הראשון, ומעלה בצוע ביותר הם מניפים שני דגלים. דגל אחד אדום לבן שהוא מסמל את פולין, ודגל אחד חציו לבן וחציו כחול, מסמל כמובן את העם היהודי. ועוד פעם אנחנו דיברנו על החיבור, אתמול דיברנו בלוד על החיבור של 800 שנים בין יהודים לפולנים, וגם פה בתוך הגטו, למרות שהקרב הוא של יהודים, החבר'ה מרימים דגל, רבותיי, אנחנו לא שכחנו אתכם, אנחנו פולנים, אנחנו גם יהודים.